בכל זאת, כנראה שכאשר התקרבו הרוסים למקום הזה, זה כבר היה באפריל, וגם האמריקאים וגם האנגלים, אז הם התחילו, הם לא רצו שניפול לידיהם, היו חלק שהלכו ברגל ומתו המון בדרך למחנה ברגן-בלזן, ואותנו לקחו ברכבת. איזה חלק? חלק, חלק של האסירות, לקחו אותם ברגל לכל מיני מקומות. לשמה, לשם השמדה, לשם לא, הרבה. זה לשם הם רצו, היו חלק, למשל, היו אומרים, אני לא ראיתי את זה, שממש ירו בהם. היו חלק שהיו צריכים להיות ברגל, ללכת ברגל, לאן שהגרמנים שלחו ולקחו אותם. היו חלק שהגיעו. קצת מחלק הכבוש. עוד ברגן-בלזן, החלקים שלא היו עוד כבושים מהאנגלים, האמריקאים, מהרוסים. הרוסים אז היו כבר קרובים מאוד לברלין. ואותנו לקחו... אתם שמעתם הפצצות? לא, בדרך שמענו. בדרך שנסע, אז לקחו אותנו עוד פעם לרכבת, רכבת כזאת נסע, ועם הרכבת נסענו לכיוון צפונה, לכיוון המבורג, ובדרך הזאת היה דרך קשה מאוד, וגם היו המון הפצצות בדרך, ומה שעשו בהפצצות, הם הורידו אותנו מהקרונות, והם ברקו בעצמם, השומרים שלנו, כן, ה-SS וגם היו ורמאכט, ואנחנו שם שכבנו על השדות, והיינו גם רעדישים. אתה ואימא אחת את השנייה כל הזמן? אימא הייתה עוד על ידי, היא עוד הייתה בחיים, אבל המצבה נהיה גרוע מאוד, ויום אחד היא נפטרה. היא הייתה חולה הרבה זמן? לא, אז בעניין של עד שהגענו לרכבת הזאת, אז היא הייתה עוד החזקה, ואחר כך היא נחלשה, וכבר לא יכולה ללמוד על הרגליים. והתחילה ללחוש אליי כל מיני דברים, ואני לא רציתי לשמוע אותה. היא רצתה לתת לי להבין שהיא הולכת למות, ושהיא רצתה שאני ידע כמה דברים, איפה היא שמה, למשל, דברי ערך, וכל מיני דברים. ואני לא סתמתי אוזניים, לא רציתי לשמוע שום דבר. לא רציתי. ואחרי זה, אמא נפטרה, ולא רק היא, היו הרבה שנפטרו, ואז בדיוק נסענו... בניירות, כל הזמן. ואת לא זוכרת כלום ממה שהיא לחשה לך, אבל את לא זוכרת את זה. לא, לא, לא רוצה לשמוע. היא רצתה משהו להגיד לי, הבנתי מזה שכל פעם היא רצתה להגיד לי דברים, ואני הבנתי שאני לא רוצה לשמוע. ואז זרקו אותה לאיזושהי יער, והשארתי לבד. אז היה לי משבר מאוד גדול. היה לי משבר, ולא רציתי כבר לחיות, ממש לא רציתי כבר, וזה היה, גם היו כאן תנאים נוראים. ומה שהיה שם... אני מבין שהיא הייתה לי הדרך כשהיא מתה. כן. ומה שהיה ש... את זוכרת את הרגעים האחרונים שלה? אני זוכרת שהייתה נורא חלשה, שהיא הפסיקה לנשום. אבל את זה אני לא זוכרת. ותראה, כל המחשבות האלה הטרועות, אני כל הזמן ניסיתי לדחוק אותן, ולא כל כך רציתי לחשוב על זה. ואחרי זה באמת הייתי נורא... אבל לא יצא לך להתאבל, אני מבין. לא היה לך... לא רציתי להתאבל, לא חשבתי להתאבל, אבל חשבתי ש... להתאבל? כן. אני לא יודעת אם זה לא אבל, זאת אומרת, לא בכיתי, לאף אחד לא בכה שם. היינו כבר מדי אדישות וכל השאלה. כן, אז אפשר לנסות לדעת. אבל אני ככה, היו לי כל מיני מחשבות. חשבתי שאין כבר טעם לחיים בכלל, בין כועמות, אני כבר גם חדשה. ולא יצא כלום, וכאשר, מה עשיתי? כאשר כולם ישבו שם והתחילו להשמיד את הכינים. אני סיפרתי לך שהיינו מלאים עם כינים, לא רק בראש, אלא גם בבגדים. והתפרים של הבגדים היו מכוסים עם כינים ועם ביצים של הכינים. ומה שהיית עושה, כשהיה לך, לא היה לך, היה לך קצת כוח, אז ישבנו והרגנו את הכינים. עם בין שני אצבעות, גם בין שני ציפורניים של האגודל ושל ה... אצבע, היינו צריכים להרוג את הכינים, כי אחרת היו אוכלים אותנו. ואז זה מה שעשיתי שלא ניקיתי כינים. כולם ישבו על ידי וניקו כינים ואני שכבתי, לא עשיתי כלום. ואז היו כמה בנות שמה, ואני לא זוכרת את שמם, שהתחילו לדבר איתי, והתחילו להגיד שלמה אני עושה את זה, כי יכול להיות שאחי עוד בחיים, ולא יהיה מי שיטפל באחי אם אני אעשה את זה, ושאני אנסה בכל זאת לנקות את הכינים. התחילו להביא לי מים קצת ולטפל לי. זה הכל היה איפה? זה הכל היה בשלב הרכבות. ברכבות וב... אתם אכלתם בתוך הרכבות שם? אז ברכבות כמעט שלא אכלנו וכמעט שלא שתינו. כמה זמן זה נמשך? אני חושבת שזה נמשך שבועיים. זה השבועיים של נסיעה כמעט ללא אוכל. ללא אוכל, כמעט. הם עצמם, הגרמנים כבר היו במצב כזה שהם ידעו שזה כבר הולך לגמר.
העניין שהיו שם גם... איפה רצו לקחת אתכם? בסוף לקחו אותם למחנה מסוים, תכף אני אגיע אליו, אני רק שרתי על האוכל והשתייה. אז היו לנו, לפעמים היה איזשהו חייל גרמני, לא אס-אס, שהיו שם גם מוורמאכט שנסעו, שליוו אותנו, אז נתנו לנו קצת מים לשתות, כן, דברים כאלה. אבל זה היה רק מקרי לגמרי, שהיה לנו משהו לאכול. בסוף הגענו למחנה על יד המבורג שקראו לו נוינגאמה. נוינגאמה, אז אני כבר הייתי, כמו שאומרים, קראו לזה מוזלמן. אתה יודע מה זה מוזלמן? זה כאלה שהם היו לגמרי כבר בלי, רק אור ועצמות. זה כאילו מוסלמי, מוזלמן, זה היו כאלה ש... ואת למה קראו לזה ככה, אולי בטעות, אני לא יודעת, חשבו ש... פקירים כאלה. כן, פקירים, דרבישים כאלה, אני לא יודעת. אז הייתי במצב של מוזלמן, זה כבר הייתה, היה ביטוי שאחד שכבר לפני הסוף, קרוב מאוד לסוף שלו. ואז אותי לקחו... את זוכרת משהו מהתקופה הזאת שהיית במצב הזה? כן. הייתי בהכרה מלאה? כן, הייתי בהכרה מלאה. קמת או שלא יכולת לעמוד? לא יכולתי לעמוד. לקחו אותנו לרוויר, קראו לזה בית חולים, מצריק שהיה בית חולים. זה מה שכבנו. מצבך היה ברור לה? זאת אומרת, הייתי הלך... זה היה בעניין של יומיים, שלושה, ארבע ימים לפני השחרור. זה אני יודעת, כי פתאום נכנס המפקד של המחנה והוא אמר שהוא החליט למסור את המחנה כמו שהוא, והוא הלך עם סרט לבן על השם. איזה מחנה זה היה? נוינגאמה, על יד המבורג. המבורג? המבורג, כן, ופתאום התחיל להוציא חבילות של צלב אדום ושל אונרה, וכל מיני חבילות מלאות עם אוכל התחילו להגיע, ואני זוכרת שלי זה כבר לא עזר. את לא אכלת, שכחת. לא יכולתי לאכול. לא אכלת. וכנראה שגם שלשלתי וקייטי, לא יכולתי כבר לאכול את זה, לא... גם לא הייתי רעבה כבר, לא השפיע עליי. עבר עוד יום, עוד יומיים, שמענו כל הזמן את ההפצצות ואת ההפגזות, ונכנסו חיילים אנגלים. זוכרת את הרגע? כן, אני זוכרת את הרגע הזה. רק נורא הצטערתי שלא יכולתי אפילו לקום או משהו להגיב. אז באו רופאים ובדקו אותנו, ואת האלה שהיו במצב כזה כמוני, אז הוציאו אותם למכונות מסע בעלונקות והעבירו אותנו לבתי חולים עזרתי, לבית חולים עזרתי. לפי גד, אני זוכרת? ואת בעצם עברת כמעט מיד, אני מבין, לבית החולים. כן. זאת אומרת, לא שהית שם. לא, בגלל שם עשו, לקחו אותה, איך שהם נכנסו ובדקו אותנו, אז הם לקחו אותנו ישר לבית חולים, עברנו שם איזו דזינפקציה. אתה יודע, דזינפקציה? כן, חיטוי. בדרך או בבית החולים עצמו? כנראה שבבית חולים, שיפשפו אותנו עם מברשות ושפריצו. זאת אומרת, שטיפלו בכם, אני מבין. כן, ואחרי זה רשמו אותנו, ואני זוכרת שהייתי לגמרי, לגמרי בהכרה מלאה, ידעתי את כל הפרטים, את כל התאריכים. אבל שכבת, לא... ואז שכבתי בבית חולים, השגחה של הרופאים. זוכרת את הטיפול שקיבלת? אני זוכרת הכל. איך טופלת, אתה זוכרת? אני זוכרת שטופלתי ככה שהרופאים היו גרמנים, אבל הממונים עליהם היו הרופאים הצבאיים האנגליים, והם השגיחו נורא על כל דבר, שכל הפקודות שלהם והכל שזה ימלא הצו הטוב ביותר. ומה הטיפול עצמו היה? הטיפול עצמו היה, אז לא היו עוד אירועים כאלה, דברים כאלה, לא. אז אני זוכרת רק את הלילה הראשון, אז אני ממש זוכרת כמו היום, אני חשבתי שאני לא חי, אני חשבתי שאני בגן עדן. שוכבת במיטה לבנה ונעים לי, ועל ידי קוסמיץ, היה קוסמיץ, ואני לא האמנתי שזה באמת המציאות. ושתית קוסמיץ? כנראה ששתיתי, אני לא יודעת, אני... אבל לא טופלת בנוזלים או... לא היה אז דבר כזה, לא היו אינפוזיות נוזלים, אבל מה, הם נתנו אוכל ושתייה בכמויות קטנות מאוד, לא, אנחנו למשל לא קיבלתי, אני לא קיבלתי אוכל, רק נוזלים בהתחלה, נוזלים ודייסות, וגם כן בכמויות קטנות מאוד, ואחרי כן אני יודעת שהם ממש תחנו את הבשר, ממש לגורמים, ונתנו את זה גם כן בצורת דייסה, בשר. כמה שקלת שהגעת לבית החולים? כשפעם ראשונה עמדתי על המשקל, שקלתי 25 קילו. זה כבר אחרי שטופלת קצת? שבוע, שבועיים טיפול, שיכולתי כבר לעמוד על המשקל. אז 25 קילו, זה, אני הייתי אז גם כן בגובה של 1.68 מטר, זה קצת מעט. ואז הטיפול היה טוב מאוד, והתאוששתי. כמה זמן הייתי מושפזת? הייתי אז מושפזת, זה נגיד היה מהתחלת מאי עד סוף יולי, משהו כזה. וביולי באו לשאול אותנו מי שמוכן לנסוע לשוודיה,
בשלושה חודשים היית מושפזת בבית החולים. כן, אבל בשלושה חודשים האלה כבר התחלתי, כבר הסתובבתי, כבר אפילו היה לי איזו אישה שאימצה אותי, גרמניה, שהתחילו לבוא, הביאו אותם לבתי חולים, סיפרתי לך את זה. לא תספרים, לא זוכרים.